תתקדם? אז אני לא אספר עכשיו סיפור של הסגירות. ואת הסנדוויץ'? כן. למה אתה מוריד מערכנו? אופנוע לשקרנים עלק. אתה אמרת את זה גם, בגלל זה אמרתי לך. האמת זה גם ממך, לא? הוא אמר, אתה אמרת לי את זה. זה המצאה שלך, לא? נכון, זה אופנוע בגלל זה שקרן. אמרתי לך את זה. האופנוע שלו חנוק, אה? תיפול! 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 יפה! איזה חברים זונות. נפל בך? כן? יפה, שימו! חי, היה צריך לבוא יותר מהר קצת. הוא הוריד רגליים. יש לו קהל עכשיו. אני גם כן לא... הלך לי שמאלה כזה. אתה אמיר, בכלל עלית על הסלע, לא על השביל. נכון, איזה סלע? משמאל יש מדרגות סלע, ומי השביל? נו, יותר טוב, לא? הלכת לסלעים. הוא מכוון לשביל, האופנוע... אני לא אוהב את זה, תן מעניין, מה זה שביל? אתה מכוון לשביל, האופנוע מושך לסלעים, עכשיו, לבד. אני רק סלעים, תן סלעים. אם הוא עכשיו גם איתך, תגיד לו, שימו לעלות לך את האופנוע, הוא אומר לו. זה מצולם. כן? תצנזר את זה, תצנזר. אחרי זה לא ידבר איתי חודשיים. אני אשלח לך את זה, תערוך את לא זה. ידבר איתי. לא, אין לי כוח, אני צריך לערוך את ה... אז לא הבנתי, הסלעים זה הצ'יקן ליין או שזה הדרך היותר איזה? לא, האופנוע ברח לך הצידה. האמת שזה דבר, זה כזה סתם בסדר, זה לא כזה. זה לא איך המדרגה. כל הבעיה פה שאין גישה. אם זה היה, נגיד, לפני זה השביל, אתה עולה את זה בלי להרגיש. זה אין גישה? זה הייווי. אני מביא אותך לעליות שאין בהם גישה. זה כביש עם שיפוע, לא? זה הייווי זה. זה צ'יקן ליין. תסתכל, יש פה גם קו ראיתי, נדמה לי, איפשהו פה. מישהו פה פתח עוד איזה קו, משמאל או מימין ראיתי, כשהסתכלתי מלמטה. גם יכול להיות.